מזה שאת עובדת. בואי נצמד ל-90%. 90%. 10% זאת אומרת ש-10% את לא מתנגדת לזה. אוקיי. יפה. אני לא מתנגדת מסיבה. לא מעניין אותי למה. לא מעניין. בסך הכל הסופי, לעבוד, רוצה או לא רוצה. בסך הכל הסופי, רוצה או לא רוצה. את רוצה או לא רוצה? בכלל לא רוצה? בכלל. בשום פנים באופן, בשום מחיר, לא משנה מה יקרה. גם אם אני אמות, גם אם יקרה נחירה. לא, אני לא רוצה בשום יקרה. לא מגיע לזה. אני לא מצליחה להגיע לזה. אני אמרתי לך להגיע לזה? על מה את עונה לי? אני שאלתי שאלה אחרת. תנסי לענות למה ששאלו אותך, אל תקפצי קדימה. עוד פעם. לא, אל תסבירי לי כלום, תסבירי לי את מה שאני שואל. אני רוצה לברר כמה את לא רוצה לעבוד. בסוף היא תגלה שהיא עובדת בדיוק כמה שהיא רוצה. יש לי שאלה, יכולת לעבוד יותר קשה פי 100 ממה שאת עובדת היום? יכולת לעבוד אפס ביחס למה שעובד היום? בתיאוריה, יכולת לעבוד פחות? לא, בתיאוריה, אבל לא במציאות. בתיאוריה. בתיאוריה? אז מי בסוף מחליט כמה את עובדת, כמה שאת רוצה? כמה שמציאות לא תיבד. לא, כמה שאת רוצה. מישהו מונע ממך לא לעבוד? אם את ממש שונאת, אם היית יודעת, תקשיבי, את יודעת איפה את עובדת, סתם, ומה, ואיזה עבודה? מורה. מורה. עכשיו נגיד שאת הולכת לבית ספר, את רוצה לעבוד, את הולכת לבית ספר, נכון? איך שאת מתקרבת לבית ספר, את רואה עריות. את הולכת לעבודה, לעבוד בכל זאת, או שאת בורחת? ומה עם זה שצריך לעבוד? שוכחת את זה, אומרת, אני אחפש עבודה מחר. ואם יום יום יש עריות, את אומרת, אי אפשר לעבוד יותר, צריך עבודה חדשה. זאת אומרת שכשאת באמת לא רוצה לעבוד, אז את לא עובדת. עכשיו, מי מכריח אותך לעבוד? אם זה ממש רע, את אומרת שאפילו עריות מפחיד אותך מהעבודה. עדיף לי לעבוד, מאשר... זאת אומרת שאת לא ממש לא רוצה לעבוד. כי במוח יש לי מניפולציה כזאת. בסוף, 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 אני גם לא רוצה לעבוד, אבל גם כן רוצה, אני רוצה לעבוד. עובדה, את עובדת. מישהו הכריח אותך לעבוד? מי מכריח אותך לעבוד? מי? איפה, מי? הוא מכריח אותך לעבוד. שומעים של דירה, של החיות, של... האם הם מכריחים? אם היו עריות. יש לך... היית עובדת, היית הולכת לעבוד. יש עריות. ומה עם התשלומים של הדירה? מה איתם? האם הם באמת מחייבים אותם? לא, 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 שאלה פשוטה, ואם היו עבריות? אז התשלומים לא היה אחת מהתשלומים. אז התשלומים ניתן אותם לעבריות. אז זה לא עבריות, כאילו... רגע, רגע, התשלומים מחייבים אותך לעבוד? התשלומים? לא. אז מי גורם לך ללכת לעבוד? זה שאני רוצה לשלם את התשלומים, ולכן אני רוצה לעבוד. כן. זאת אומרת שאת רוצה לשלם את התשלומים. נו, אז מה את רוצה? את רוצה את זה. מה את מתלוננת? את רוצה לשלם את התשלומים. כן, אני רוצה, כן, אני רוצה, כן, אני רוצה. זה מה שאת רוצה? אני רוצה לשלם את התשלומים, דהיינו, אני רוצה להמלט את עצמי. נכון? אני רוצה להמלט. בסדר, אז מה? אז אוקיי, עכשיו נתחיל מההתחלה. מה יש במציאות שאת לא רוצה? תראי לי דבר אחד בעולם שאת לא רוצה אותו. אם לא לרצות משהו בשלמות, זה אומר שאתה לא מסוגל לחשוב עליו. אם אתה לא מסוגל לחשוב עליו, הוא לא יכול להטריד אותך. אם אתה חושב עליו, זה מה שאתה אוהב אותו קצת. אם אתה אוהב אותו קצת, אז תסתדר איתו. Okay. להגיד, אני לא רוצה בכלל, אז איך את מסוגלת לחשוב על זה? אפילו המחשבה על זה לא רמת לילה נשארה. אז אפילו המחשבה עכשיו, אז אתה עדיין, ואתה עדיין שורד,
לא, אני, זה כל כך גורם להרגיש רע, שאיך שאני חושב על זה, זה מחסר אותי. אז אין בעיה. אם אתה חושב על זה, מחסר אותך, אין בעיה. ואם אתה חושב על זה וזה לא מחסר אותך, זאת אומרת שאתה יכול לשאת את זה, אם אתה יכול לשאת את זה, אתה לוקח, מה הבעיה? תקשיבי, יש משהו בחיים שאת לא רוצה? מההתחלה. אני לא רוצה. מה? מה את לא רוצה? מה? מה? שהמציאות לא תהיה כרצונך. יפה. מה לא כרצונך? בוא ניקח דבר אחד, נבדוק מהו, מה לא כרצונך, ונראה למה את לא רוצה אותו. מה? יש מציאות, עולם, חיים, שבוע באחרון, בשבוע הבא, מה את לא רוצה? מה לא מסתדר לך לפי התוכניות? שיש לי רצון שהוא חלקי. הוא לא רצון מלא. מה, איך זה מתבטא? מה לדוגמה? לדוגמה, זה שאני בעצם עכשיו מבינה שאני רוצה, אני רוצה לעבוד. שאני רוצה לעבוד. את רוצה לעבוד, אז מה הבעיה? אני לא... את רוצה לעבוד? את רוצה לעבוד? אני לא רוצה לעבוד, אבל אני לא מספיק רוצה... אמרת עכשיו שאת רוצה לעבוד. לא, אני לא מספיק רוצה, אני לא רוצה את ה... לא רוצה עד הסוף. תקשיבי, לעבוד את רוצה? כרגע הבנתי אחרי ברור שאני רוצה. בכמות, כאילו... נכון. בסדר, אני רוצה חלקי, חלקי. ואני עובד כפי כמה שאני רוצה. נכון. אני מתבאסת על זה... את עושה בדיוק את מה שאת רוצה. נכון, ואני עכשיו מתבאסת על זה שאני בכלל, אני רוצה חלקי. מה אכפת לך? יש לך את מה? מקבלת את מה שאת רוצה. לא, אבל אני... מישהו אוכל, נותנים לו לאכול. אני רוצה להרגיש... הוא אוכל חצי עוגה. אני רוצה להרגיש... אומר, אני מבואס. אומרים, למה אתה מבואס? אמרנו, כן, אני אוכל חצי עוגה, אבל לא הוגה שלמה. אומרים לו, אוקיי, למה אתה אוכל חצי עוגה? כי זה מה שאני רוצה? אומרים לו, אז מה הבעיה? לא, אני מבואס מזה שאני לא רוצה לאכול יותר. מה אכפת לך? כמה שאתה רוצה, אתה אוכל? אז יפה, אז אני רוצה אם יבוא מישהו, רגע, רגע, שנייה, אם יבוא מישהו, יום אחד מסתלבט עליך ולהגיד לך, אתה יודעת, אני עצמאי, אני עובד כמה שאני רוצה. כדי גם אני עובד כמה שאני רוצה. זה הכל, גם אני כל אחד עובד כמה שהוא רוצה. אם היית רוצה, והיית עובד, אתה מחליט, אני רוצה, אבל אתה לא רוצה אותה. אז אני, זהו, יש לי קונפליקט. אה, קונפליקט. ואני רוצה לעבוד, מה הבעיה? יש לך את מה שאת רוצה. דוגמה, דוגמה, רגע, בואי נקרא דוגמה. נגיד ש-70% את לא רוצה לעבוד, ו-30% את רוצה לעבוד. אז 30% את עובדת, ו-70% את לא עובדת. אני רוצה 100% לא לעבוד. אני אראה את העבודה כמו... אני אראה שם עריות, כמו ש... למה? מה אכפת לך? תכלס, עד היום, 30% רוצה לעבוד. דווקא אני רוצה כך. למה? כי עוד פעם זה חוזר, אנחנו חוזרים ל... כי יש לי את הדווקא הזה שאני רוצה שזה יראה ככה ולא ככה. כי ככה זה מתאים לי. אמרתי לו בקודם, יש לי בעיה שאני לא מסופקת אף פעם. כל הזמן יש לי, אם לא זה... אז לדעתי? אך שאני רואה אותך, יש לך בעיה אנושית. את יכולה במחלה הגדולה ביותר בעולם. עכשיו בואי נתקדם, תקשיבי. בואי נעזור לך. את לא רוצה לעבוד בכלל. כי את מרגישה מושפלת. שאני בצמצום, אני חייבת לעשות משהו. התחושה שאומרת, אני חייבת לעשות משהו, מאמללת אותך. זה הרעיון. זה הרעיון. זה סיפור. אני חייבת, לא בתי מי שאני חייבת, לא רוצה. חייבת זה כמו עושים לי הזיקים, לא רוצה את הזיקים האלה. עכשיו, אלא מה? עכשיו תתחיל עם ההתחלה. אז מה את לא רוצה? עכשיו שתביני שגם כל דבר, גם לאכול זה עבודה. לשתות זה עבודה. ללכת לישון זה עבודה. לנשום? לנשום נגיד שזה מעצמו. מה? גם לא לאכול זה עבודה. גם לרצות לאכול ולא לאכול זה עבודה. עשית משהו שרצית היום? רצית לא לאכול? לא,
ולא אז עמדת, התאמצת לעשות מה שאת רוצה. רצית לא לאכול, ולא אכל. זאת אומרת, התאמצת למעלה, כאילו, מצד אחד רצית לאכול. כאילו, את נלחמת באוכל כדי למלא את הרצון שלא לאכול. לא, הייתי פשוט לא בא לי, לא הרגשתי שום רצון לא לאכול. אבל היום היה קרה משהו מהבוקר שרצית לעשות ועשית. לדוגמה, נגיד שקמת, נגיד, רצית לקום. קמת. עשית היום משהו כי רצית לעשות אותו? כן. מה לדוגמה? לשמוע מוזיקה. יפה, זאת אומרת, עבדת בלשמוע מוזיקה. מה טוב, עכשיו צריכה לשמוע מוזיקה. אין מנוס. ואז מה קרה לשמוע מוזיקה? החלפת גם ערוצים משהו? עברתי משהו. עכשיו לא מתאים לי, אתה צריך להחליף ערוץ. ושוטטתי בין פייסבוק וזה. עכשיו לא מתאים לי זה, אתה צריך לחפש משהו אחר. כל הזמן עברתי במקום אחר. אז את עובדת מאוד קשה, לדעתי צריך חופש. אוקיי. אז מה הסיפור? מה הסיפור שלך? מה את לא רוצה? בוא ניקח דבר אחד. זאת אומרת, אני לא רוצה את זה שיש לי רצונות. לא נתקדם קדימה. אני לא רוצה... את זה שיש לי את כל הרצונות האלה. את זה שיש לי רצונות שלא מתמלאים מעצמם לפני שאני רוצה אותם. להיות עבד לרצון שלי. להיות כאילו... אל תזרקי לי סיסמאות. סיסמאות לא עבד לרצון. לא רוצה את כל הרצונות שלי. אני עבד לרצון. השאלה אם הוא מתמלא. זאת שאלה. עכשיו בואי נתקדם. אוקיי. אז מה את לא רוצה? להיות עבד לרצון שלי. אל תדברי איתי בסיסמאות. אוקיי. דברי איתי באותנטי. מה זה עבד? מה פשוט פה עבד? לא רוצה את הרצונות האלה. אני לא רוצה שיהיו לי רצונות שלא מתמלאים. לא רוצה שיהיו לי רצונות שלא... כן, אין להם מילים. עכשיו אני אשאל אותו שאלה. כמה את לא רוצה אותם? רגע, אני שואל שאלה. כשיש לך רצונות שלא מתמלאים, זה גורם לך להרגיש רע? איזה עוצמה? מאחד עד מאה. שבעים ושלוש? נקודה שתיים. וחצי. נניח. זה אומר ש27% את כן רוצה, את רוצה שיהיה לך רצונות שלא מתמלאים. תראי, אני מסביר לך משהו פשוט, תקשיבי טוב, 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 טוב. אם באמת, בשלמות, לא היית רוצה שיהיו לך רצונות שלא מתמלאים, לא היו לך רצונות שלא מתמלאים. 100%. למה? אם בן אדם אומר, אני לא רוצה לשנות את המציאות הזאת, ואני לא מסוגל לשאת את גודל הכאב הנפשי שיש לי מזה שאני רוצה לשנות את המציאות. לא מסוגל לשאת את הכאב הזה, ואתה באמת לא מסוגל לשאת את הכאב הזה, מה שקורה לך זה שאתה פשוט מת, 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 מת.